הבת של 1000 סנדלרים תמיד הולכת יחפה. אורגס ומצולק, מילים רכות כמו כתיפה אלפי שנים. לובשת את אותה החליפה, רוצה לגמור עם זה ואי אפשר עד כמה עייפה. התחביר של יפה ויה גם אם כושל הוא כמו שריפה. רסיסים של 1000 זהויות פרוסים כמו מניפה. מעז'מה ועד לב יפו מבינים אותה שפה, עז'מה ועד לב יפו מדברים אותה. אני הולך, אני מביט בחיי, מגלה פתאום כן, לאן שאני אברח, אראה את האימה, כי גם אם לא ארצה, אני נכנס למלחמה, כי אני בא מבית שמוחמד לא מפחד שהרחוב עולה בהם, אותי לא שואלים בלילה, אני חושב שאני כתוב על הילד. סבא שלי הגיע לפה אחרי המלחמה, תלאות המלחמה, ממזרח אירופה, מסיביר, דרך פולין, חזרה לפה בצורה נדירה עם כל המשפחה שלו. ותוך כמה זמן הם מצאו את עצמו פה, מסתובב פה על ג'יפ צבאי, כמה חודשים אחרי כיבוש יפו, ואמרו, תבחר בית. מבחינתו, הדימוי הזה של יפו בתור עיר רפאים, דבר שחוזר אליו כל הזמן. אני הייתי בן 11 ועלינו לארץ ב-1999. אמנם שלא רואים עכשיו את זה עליי, אבל שרק כאילו הגעתי לארצה, כאילו יש כאילו אין, כאילו הייתי כזה, אתה יודע, קטע של פחד וקטע של כאילו אתה לא בצלחת שלך וגם שפה לא שלך. גם עכשיו אם אתה שם לב לדיבור שלי, אני לא כל כך מדבר חלק בשביל ש9 שנים שאני בארץ. אבא שלי הוא חצי מוסלמי. חצי מוסלמי זאת אומרת הוא טטרי נקי, כאילו הוא לא יהודי בכלל. מתפללים לקוראן. ואימא שלי יהודיה פולניה כזה, אתה מבין? אז עכשיו מה שקורה אצלי, שאם אני אסע עכשיו לאוקראינה, אני מוסלמי, כאילו טטרי. ואם אני פה, אני יהודי. עכשיו יש, יום אחד אבא שלי אומר לי, תחליט מי אתה רוצה להיות, יהודי או מוסלמי, ואני לא יודע, אתה מבין? בשבילי כאילו אלוהים, אני מאמין באלוהים, לא שכאילו אני לא מאמין. אני מאמין באלוהים, אבל אני לא עושה כלום בשביל זה. על אנשים שבאים מתל אביב לגור אצלנו ביפו, כאילו זה ברוכים הבאים, אין לנו מה להגיד להם, כי זה המקום פתוח לכל בן אדם שהוא רוצה לבוא פה. יפו זה מקום הכי יפה בעולם כאילו, ואז אנחנו לא כאילו אומרים להם שלא תבוא, אבל אלו האנשים שבאים מצפון תל אביב לוקחים כמה בתים שבשבילנו הם של הערבים והיהודים גם שחיים מזמן, שנים, הם לוקחים את זה ואחרי זה בונים דברים אחרים מעל זה. זה מקום באמת יפה שאני לפעמים אני אוהבת לבוא לבקר פה. מקום כזה יפה, גן העדן כזה. המקום הזה נטוש לגמרי. الأيام بتمر المور ما بيمر الأيام والسنين بتدور على المنصور منصور على البيوت اللي خدوهم أنا مكسور إيش العذاب اللي من دقه زي كاس المر الحر ما بيدوم كل ظلم مر إحنا راح نضل على طول مش راح نسكت على اللي بيعملوا الساعة والسنين والدقايق نار زي قلب الكل عذاب ومرار عذاب ومرار
זה סרט ישן, חיים בו, שחור ולבן. רק הבמאי שכח אותנו באיזה קטע אלים. קטע אנחנו בוכים. רק אומרים שכאילו תחזיקו מעמד. תחזיקו מעמד. سرقتني واشتكيت حبسني وبكيت لما انا حكيت قلت لي انسى عربي كمان عربي كمان عربي كمان عربي. ايش النتيجة؟ قالوا ارهابي. النتيجة قالوا ماضي فاضي ما فيش اصل ما فيش ندم. لا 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 انا عربي ابن الشام انا عربي من فلسطين انا عربي من يافا. ولو قلت لي انت ماضي راح اقول لك انا الحاضر. יפו הייתה בגבולות בת ים הצד השני של ראשון עד הרצליה, זו הייתה יפו. מה יפו היום? כל הרחוב יפת וזה נגמר. סוגרים עליה מכל הכיוונים, מבת ים או מתל אביב. על הריסת הבתים והריסת אדמה, לא יודע מי שכח פה את האנשים פה. זה על הסיפור של 500 בית שהולכים להרוס פה. כשאתה לוקח חתול מהבית שלו, הוא מתחיל או שינשך אותך או שישרוף אותך. זה הטבע החיים. אני לא מאיים ולא רוצה לאיים, זה לא איום בכלל. זה הטבע. אתה לוקח מישהו מהבית שלו, הוא יתקוף אותך. הרחוב נותן את הכוח, את ההתלקחות לצאת ולדבר את זה לעולם. הערב הזה, בסימן הזדהות עם תושבי יפו, אנו, כבני נוער, ערבים ויהודים, קוראים לביטול צווי ההריסה ולאפשר דיור הוגן לתושבי יפו. Ladies and gentlemen, step up, step up, step up, step up, step up, step up, step up and get ready for Sister Mally! דרום תל אביב עד צפון בת ים, היא באמת וכפופה וגם זקנה כמו הזמן שנים גפנסת. ניסימה לסגור כבר את כולם, מי שכרבו בסרטה שלה היה מצוצה גם לשפה שהוא כותב בה בדיוק אותו מרקם. על המצבה שלה כתוב לא תם ולא נשלם, לא תם ולא נשלם. יפו יהיה יהיה יהיה, יפו יהיה יהיה, יפו יהיה יהיה יהיה, יפו יהיה. А я вчера 3 кирпича на грудь чуть прибила. Один из кирпичей биться в общем не хотела. Биться в общем не хотела. הגעתי לבית ספר הירדן, מילה הראשונה הייתה רוסי מזריח כן, בלי שפה ובלי חברה גדלתי בשכונות תקווה. בעזבה התחלתי להתבסטל כמו משוגע בדם ובמכות. הבנתי שאפשר לחיות, לשרוד. בקטע של מכות, בעיות, אנשים חדשים, גם הם היו. מהרוסים, מנסים לחיות, להשתמרות מסבוב. Слышишь наших? Бля, Йося, ты такой обломщик! Какая норма! סבי ירד כאן מהג'יפ הצבאי אל תוך בית ריק, וכאן את מטען הזיכרון אני פורק, לא מתבייש, בחשיכה קצת מגשש, אבל אם באת לריב, אז עם אבותיך תתקושש, כי השעה כבר 5:45, ובאינפלציה של שקרים כן כולנו נתרושש. לא יורד על הברכיים, לא מרים את העיניים, לא סוגר את העיניים, מוסנה בוער עם נעליים, כי אהבתי כאן תבורה ב10 טון ובטון, ובשפתיים יבשות ובלשון עתיקה. נשיר לכם המנון, כן נשיר לכם פזמון. בין הפרחים של רחוב דנטה מצאו בואש, הזיכרון יודע להרביץ גם לגרש, חוץ מזה ידי נואשת. אלימות עולה בסיד עשן ואש, שהוא מלך, אני רק מתרושש, איזה בדק רוד. סעלתני לש, עשן כול נהון, משין על נار רעשן אש في ידלק. البيتون ننهار السار ولك لمين هاي الدار خلينا نفكر الكحوة على النار بس الباب مسكر ولازم مفاتيح إذا بدك تذكر. אמא שלי הייתה אומרת לי, תראי מה קורה ביפו ותכתבי. איזה שיר אני אכתוב על יפו? שיפו טובה, אין בה בעיות, אין בה נגיד סמים, אין בה כלום, אנשים טובים וזה. אין כל זה ביפו, הם אנשים טובים, אבל יש את הסמים, את הרצח, את האלימות, את השיגעונות שלהם, את הכל יש פה.
ولا ايش صار حد انطخ بقنطة مرة عشان السموم والبنات خربان بيوت ايش دمار هدايا الله على كل زلمة على الارض بوم بوم زمان كان زيكوكيم اليوم بوت الله احلى شباب والفرحة اللي طلت على بيوتك هاجرات مع طيورك والشمس اللي كانت زرجت من غير ولا نظرة ولا نظرة بزمان زي زيكوكيم لفادا يوم زي زيكوكيم אנחנו יודעים כבר שזיקוקים אחד מת ביפו عرب عرب النظام هرب هربنا عرب كل اشي ضربنا عرب احنا طبيب احنا عرب يا الحب لسه طبيبين האהבה שלי לקהילה שלי לא בגלל שנאה שלי לאנשים שממשיכים לדרוך על חברים שלי ולסרט את הביקורת כן לסתום את הפה שלי למה לסתום את הפה שלי? אתה כמציתי אשכנזי אתה לא תחזור תשמע תלכתי חייל תלכתי את היד כשתהיה גדול לא חודש ממנים של הצד של החלוץ בפתרון שלך נכנס חלק מהברות שלך אתה המעלה את זאת לרמת האנשים עומד לאומי ואתה חודש נכנס ונמצא לא כאן המסורת ונצח להבין לא יהיה אנחנו נמצא ונמצא כל יתרעית מחדש איפה אתה? תקפתי, מצטער. כל פעם, קיבלנו הודעה אתמול שרוצים להוציא אותנו מהמקלט. תוך שבוע, היום להיום. מהמקלט? מהעירייה, כן. הם אומרים בלי הסברים, בלי שום דבר, תתפנו תוך שבוע. שבוע? לא חייבים לכם הסבר. עכשיו, תתחיל להרוס. ומה עם הלהקה, עם המרכז? זה העניין. דיברנו עכשיו, אנחנו צריכים להחליט מה... אם אנחנו הולכים לנסות להיאבק על זה, אם אנחנו הולכים לפנות לאנשים, לפנות לתקשורת. מה אתה אומר? אולי לעשות תופעה. אני אומר, אם אנשים לא יודעים על זה שזה מה שהולך פה, צריך לתת להם לדעת. צריך להגיד להם, אי אפשר לא לתת לזה בו. יאללה, צריך להביא אותם לפה ולכתוב להם שיר לפסטוק. מחאה על הפנים. תקשיבו עד שם כתבתי מזמן תפור בפיונית ישר עכשיו את כל כך חסרה לי עוד אמרו אסלו עלי אבל חבל שאת לא כאן איך שהגעתי ליפו תקפוץ נולדו לגרוף ייאוש תקפוץ עכשיו הכל פשוט כך הבאתי לך קלמנטינה. בואים את הבית מחדש, זה כזה לא... את הבית? שפשוט, כולם אחד. בסדר. אתה מתחיל ככה, לא? כן. ארוב. בוא נתן
הבית מחדש. כן. בונים את הבית מחדש. יש לי סתומה לבהופעה. נשמח לראות אותה עכשיו. מחשבות, ולא יודע מה לעשות. שיט. מה הקטע? הרוסים הערבים והיהודים? כן. למה לא? נמצאים איתי באולפן, חברים מלהקת סיסטם עלי. אנחנו מראיינים אתכם לכבוד ההופעה הראשונה הזו בתל אביב. מדובר בהופעה שתהיה מחר, בלפונטין 7. מה אתם מכינים לקראתה? משהו מיוחד? תשמעי, כל ההופעה לסיסטם עלי זה משהו מיוחד. אני מאמין בסיסטם עלי שתהפוך את תל אביב מחר ושלא ישכחו אותה. ומחר כולם יכולים להבין את זה בלפונטין 7 בשעה 8:30 בערב. תודה רבה לכם סיסטם עלי. התרבות והילדות, נמחקו נשכחו, השפה. זיכרונות שלי, טובות נשוקות, לא יודע מה לעשות, פשוט לא בא לי כבר לחיות. אין סף, שפוטיה, תשכח מזה. انا تقيلت من الوضع ولما فات ايش انا ابيض ايش انا عربي عربي كمان عربي كمان عربي كمان عربي ليش انت تجار الفاضي انت تجار الفاضي لا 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 انا عربي انا عربي انا عربي تشكر من الماضي ولو رجعنا انت ماضي الايام بتمر ما بيمر الايام والسنين بتدور على المنصور على البيوت اللي خدوهم انا مكسور ايش العذاب اللي من ذوقه زي كاس المر الحر ما بدهم كل ظالم مر احنا راح نضل على طول مش راح نثبت على اللي بنعمله الساعه والسنين دايق نار زي قلب الكل عذاب ومرار عذاب ومرار عذاب ومرار שמחה על המיקרופון זה סיסטמלי מבחירה ולכל אחד על הבמה סיבה טובה להרגיש קורבן אין ופה בגיל 11 במאוזבקיסטן בלי חצי מילה עברית בפה צריך לשפור בשיניים אוי, לראות ניסים של זר ידי שתפתח הדלת מבפנים שמישהו יסתכל עליך וייתן לך לעבור את המספר אני לא מסכים, אני לא מוכן להיות עוד עדן במגדל בבל הזה במנגנון המלובן סיסטמלי פה איתך אין ועכשיו אתה המהנדס עכשיו אתה קבלן תבנה איתנו את הבית החדש על הרציפים של בבילון על ההריסות של הבניין חוקר וגיר על השפתיים מתנגן אותו השם